לפעמים אלימות והשפלה יכולים לקרות לנו גם לא פנים אל פנים. זה יכול להיות שמועות שמספרים עלינו, ריחולים מרושעים. אנשים יכולים להיות טיפשים מאוד ורעים מאוד. אז אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שקרה לי. בי"ב, אחרי המסיבת סיום, אז היה לנו אפטר פארטי באיזה פאב. אני די סבלתי שם, אז השתכרתי מאוד, לצערי. בסוף הערב מצאתי את עצמי שוכב מחוץ לפאב, מקיא, ומעולף. ידידה שלי ישבה לידי ושמרה עליי ודאגה לי, אבל היא לא יכלה להיות לידי כל הזמן. אחרי חצי שנה הסתכלתי בפייסבוק בכל מיני תמונות מהמסיבה, ופתאום ראיתי תמונה שגרמה לי לעצור. הסתכלתי עליה, ופתאום הבנתי שזה אני. בהתחלה לא כל כך הבנתי מה קורה בתמונה, אבל אז הבנתי שמישהו צילם אותי כשאני על הרצפה, כשהרגל שלו על הראש שלי. ואז הסתכלתי בתגובות. מי זה? ההומו הזה עם הטלטלים הבלונדינים. דרך אגב, כמעט השתנתי עליו, אבל הבנות עצרו אותי באמצע. מה? מי זה? איך קראו לו? איתמר? כן, נראה לי שכן. טוב, מגיע לו אז. בטח שמגיע לו. הוא גם שיקור מת וגם הומו. בטח. שמע, איזה השפלות זה. בהתחלה הייתי בהלם. הייתי מושפל ומובך. ישבתי מול התמונה ולא ידעתי איך להגיב לה. לא הבנתי מה אני יכול לעשות עם זה בכלל. ואז התחלתי מהלך לא מודע, שרק עכשיו אני מבין כמה הוא היה נכון וחשוב. קראתי לחבר טוב שלי והראיתי לו את זה. הוא היה מזועזע והוא פשוט היה שם וחיזק אותי. וככה לאט לאט הראיתי את זה וסיפרתי על זה ליותר אנשים. הפכתי את המקום שלי בסיפור הזה ממקום של קורבן ומושפל למקום חזק. האנשים האלה שלמדו איתי בשכבה הם הטיפשים והבורים, ואני החזק עם החברים שתומכים בי. דיווחתי על התמונה בפייסבוק, לצערי עד היום הם לא הורידו את זה, ואני עדיין אחרי 5 שנים לא יודע לגמרי איך להתמודד עם התמונה הזאת. אבל מה שאני יודע זה שאני בחיים לא אתן לבן אדם לגרום לי להרגיש קטן. ואני מראה את התמונה הזאת לאנשים שידעו שיש דברים כאלה בעולם. בעצם זה שאני מראה את התמונה הזאת ושאני מראה אותה לכם, זה מוכיח לי ולכולם שאני לא נכנע לאלימות. כל פעם שאני מסתכל בתמונה הזאת אני מתחזק ואני לא מרגיש מושפל. מעניין אותי איך אתם הייתם מגיבים, או איך הייתם רוצים שאני אגיב. האם אני צריך לדבר עם האנשים האלה, להתעמת איתם, לכתוב להם בפייסבוק, או אפילו לעשות להם שיימינג. אשמח לשמוע את דעתכם. ותזכרו, אתם יפים ונהדרים ומושלמים, ושאף אחד לא יגיד לכם אחרת. אם אהבתם סרטון, אז תעשו לייק, ואני ממש מקווה שתעשו שייר, ושיהיה לכם יום מקסים.